שמרנו את המוליכה בסוף, הפועל נוף הגליל עירכה את הפועל עפולה. כן. עם תלבושת של פריס סן ג'רמן, יאללה, איזה גול. דיברנו על הגולה של גיא דיין והגול של גיא דיין. נכון שגינצבורג צריך להגיב טוב יותר, אבל המסלול והחדות של הכדור והדרך שבה הכדור קיבל את הספין שלו, די בלבל אותו, וכאן הטעות. אוי, ריינשטיין. ובסופו של דבר, נוף הגליל. איזה שם מנצחת, זה לימה. נוף הגליל מנצחת 2-1, יש בו שער נוסף של קולינה. לימה קרוז היה זה שכמובן העלה אותם ליתרון 2-0, אבל כאן הרחקה לא טובה. ואנטוניני קולינה קובע את תוצאת המשחק 2-1.